קרים, אנחנו באמת צריכים לחזור בתשובה כל עם ישראל, ממש ככה. אנחנו איתך, מאזינה יקרה. כן. טוב, אני, כמו ששמעת מתחת לשידור, אני מנסה כאן להשיג את הנוגעים בדבר. לא. הצלחת? הצלחתי להגיע אל כנראה הבנות שלהם, של שניהם. של מי? הבנות שלהם. כן. יש להם בנות בבית. הבנתי, כן. אז הן אומרות שהן כרגע לא נמצאות, הן יהיו רק אחר הצהריים. זה לא נכון. טוב, בואי, אנחנו לא מבקרים מה נכון ומה לא נכון. אנחנו נבקר גם אחר הצהריים בטלפון שלהם, זה בטוח. אבל אני רוצה להגיד לך, היות וקיבלת את המכתב רק אתמול, כמו שאת אומרת, נכון? הזמנה לבית המשפט רק אתמול. בטח, יש הוכחה שחתמתי אתמול רק. אוקיי. אנחנו עכשיו, ממש תוך כדי השידור הזה, נפנה קו לטובת עורך דין שמכיר את התיקים האלה של לקיחת ילדים, לשכת הרווחה, הגנה על ילדים חסויים, על ילדים שבעצם זה לא ילד חסוי, זה ילד שבעצם רוצים לקחת אותו מהאימא שלו, היות והם טוענים שהילד כנראה קטין נזקק. הבת שלה כבר לא קטינה, היא בת 13, נכון? היא נחשבת עד גיל 18. נכון. שאלוהים יעזור לי, כבר שהיא תהיה בת 18, היא נחשבת קטינה. אוקיי, אז קודם כל, אנחנו נבקש מהמאזין, מהעורך דין הראשון ששומע אותנו כרגע, מהעורך דין ששומע אותנו בכלל, אולי אשת עורך דין, אישה של עורך דין ששומע אותנו, הנה הטלפון הפנוי לטובת עורך דין שממש מחר יסכים ללכת לבית המשפט ביחד איתך, לבקש דחייה מהשופטת, כן? ומחר, אני מבין שזה בבית המשפט לנוער? כן. אמרו לך אולי איפה זה נמצא? כן. אתה רוצה את הכתובת? כן. אני אתן את הכתובת. שדרות פליאם 12 חיפה. יופי, אני אהיה גם שם בעזרת השם. אנחנו נדבר... אני צריכה להיות ב9:30. אוקיי, אנחנו נדבר על הכל כמובן עוד היום. אני ואת. דקה, רגע. בבקשה, סליחה, טוב? רגע. אני נותן עכשיו טלפון לעורך דין ששומע אותנו, ממש עכשיו שומע אותנו. ויכול מחר להיות ב9:30 בבית המשפט השלום לנוער בחיפה. כמובן, והוא יודיע לי כאן בשידור שהוא מעוניין לטפל בתיק הזה, כמובן. לא יודע אם יקום צדיק כזה שיגיד שהוא יטפל בזה בחינם, אבל אם יהיה כזה צדיק שיטפל בזה בחינם, אז אנחנו גם נוכל לעזור לו הרבה בפרסום לאותו עורך דין בעניין הזה. אמן, כן יהיה רצון. 064 785 052. עורך דין ששומע אותנו עכשיו, עורך דין ששומע אותנו, זה הזמן לקנות את עולמך בשעה. אומרים, קונה עולמו ביום. אז פה אנחנו לא קונים ביום, אנחנו קונים בשעה. 064 785 052. אנחנו ניתן את ההזדמנות לעורך דין שיתקשר עכשיו ויגיד שהוא מוכן מחר בבוקר להיות איתך בבית המשפט, קודם כל לבקש דחייה, היות והמסמכים הגיעו רק עכשיו, ולתת לך את הזמן להתכונן, להגן על עצמך, וזה בטוח שאם לא יתקשר אחד מעורכי הדין האלה ששומעים אותנו, או מישהו שמקורב לאיזשהו עורך דין שיכול לעשות משהו, אז כנראה ששוב פעם בורא עולם מזמן את הדברים האלה רק לי. מה לעשות? הנה, יש לנו שיחה, תמתין איתי על קו הטלפון. יהיה לי ערך בעולם, מודה אני לפניך, בורא עולם. כן, אנחנו חוזרים למאזינה היקרה שלנו, את שומעת? כן. במקרה בצד השני התקשר עורך דין, בלי שום קשר, זה הטלפון שלי האישי. הוא נמצא בצד השני, וניסיתי ככה להתייעץ איתו, לשאול, למרות שאני ברוך השם יודע שבן אדם מקבל הזמנה לבית משפט, לפחות נותנים לו את ההזדמנות, ממש ככה, את ההזדמנות, להגיש כתב הגנה, להגיש את הטענות שלו אם יש, את ההשגות שלו וכו' וכו'. אז כמו שאמרתי לך, כמובן שאנחנו ניתן שוב פעם את מספר הטלפון. לא, ואני בשידור עכשיו? כן, את בשידור. אנחנו ניתן את הטלפון לעוד עורך דין שבלי שום קשר שיתקשר אלינו, כן. ויגיד לנו ויספר לנו איפה החוק בעצם עומד לקראת אותם אנשים שמקבלים הזמנה לדיון לאותו יום. זאת אומרת, האם הם צריכים להופיע, האם הם לא צריכים להופיע. בגדול,
אפשר להגיע לבית המשפט, להגיד, זה רק את שלשום הגיע אליי, תנו לי את הזמן. בית המשפט ייתן. את חתמת על המסמכים שקיבלת אותם שלשום? אתמול הלכתי לדואר רשום, לא ידעתי מאיפה, מה זה השלוש, כן. יש לך את האישור של הדואר הרשום שהוצאת את זה רק אתמול? לא, זה רשום אצלם. מה זאת אומרת? לא, אני שואל, עזבי מה שזה רשום. לא. אז אני רוצה שאת תלכי עכשיו לדואר, כן? עכשיו, עוד מעט לדואר. כן. ותביאי את האישור המסירה שהם שלחו לך, כן? ומתי את חתמת? שיתנו לך אישור מתי הוצאת את זה מהדואר. אני חושב שיש לך את זה. אני חתמתי להם והשאירה את זה אצלם. יופי. אז תלכי אליה, תגידי לה שזה דבר מאוד חשוב שאת צריכה אותו. אוקיי. על מנת שתוכיחי לבית המשפט שקיבלת את זה רק שלשום. עכשיו, למה? אתמול. ולמה? כי אם בית המשפט יראה בכתב התביעה, מתי הוגשה התביעה, את יודעת להגיד לי? כתוב בכתב התביעה. מה? לא הבנתי, יואב, עוד פעם? התביעה מתי הוגשה? כתוב לי במכתב, לקחת, כתוב לי, הדפיסו את זה, ב-14, הופק על ידי זה, 14 לספטמבר. ב-14. כן, אבל אני רק אתמול הוצאתי מהדואר רשום בדואר את המכתב הזה, את שתי הגזרות האלה. לא אחד, שתיים שלחו לי. זאת אומרת... לא, שחס וחלילה, שלא יטעו, שלא יתבלבלו, שאני אגיע. היום התקשרו אליי לדווח לי, אמרתי לה שאני לא יודעת שום דבר לפקידה, אמרתי לה, תגידי למנהלת לשכת הרווחה, שתרים אליי טלפון. אחרי שאני אגיד לך, התקשרתי אליה הביתה, שמעת הקול שלי, היא לא רצה לדבר איתי, יואב, הנה שהמאזינים ישמעו, היא לא רצה לדבר איתי, רציתי לשמוע על מה היא תובעת אותי, היא לא רצה לדבר איתי, אמרו לי, התקשרתי לבית המשפט לשאול על מה, מי יהיה מחר בבית המשפט, מי מחר יהיה נגדי, נגד מי אני עומדת, לא יודעת מה, היא אומרת לי, תפני למי ששלח את המכתב, אמרתי לה, מי שלח? נתן לי את השם של הפקידת הסעד, שאני מכירה אותה לצערי, מהעבר שלי. אמרו לי שהיא חולה וששלחו אותה ימונית הביתה. את האמת לא התקשרתי אליה הביתה, למרות שיש לי את הטלפון שלה בבית, את הטלפון השגתי, ואני רק רוצה לציין, תקשיב לי יואב טוב, שכל המאזינים ישמעו, אני אקבל דף פירוט, וברול המעט שלי, דף פירוט מבזק, שלפני שהגעת אליה הביתה, או שאחרי שהגעת אליה הביתה, אני פשוט מבולבלת, בסדר? תבין אותי, ואני בלחץ ואני מתרגשת. אני התקשרתי לכל הגורמים בדבר, אם זה למשרד החינוך, שידעו שהבת שלי בבית. תקשיב לי טוב, אתה שומע אותי יוב? כל הזמן. אוקיי. אם זה למשרד החינוך, אם זה לקב"סית פה איפה שאני גרה, אם זה למנהלת לשכת הרווחה איפה שאני גרה, אם זה לקב"סית הראשית של משרד החינוך, שאלתי אותה, היא יודעת שהבת שלי בבית, נתתי לה את כל הפרטים, סיפרתי לה את קורות חיי, בקיצור ולעניין, אמרתי לה באיזה מצב אני, באיזה מצב הילדה שלי, ולמה אני מוכנה שתצא מהבית, היא הייתה בהלם. לא, אני לא יודעת. היא אומרת לי, אבל אני לא יכולה להתערב עם לשכת הרווחה. הילדה שחייבת ללמוד, אמרתי לה, אז תעזרו לי, על הכיפק. אני רוצה שהיא תלמד. היא מיואשת כי רוצה אימא, אני אומרת לי, אני רוצה כבר להחזיק ילקות. אני רוצה ללמוד, אימא, אני מיואשת. ואתמול היא נכנסה לחרדות, יואב. אימא, אם יקחו אותי בכוח, אני לא יודעת מה יקרה, אימא. אני לא אסכים עכשיו ללכת לפנימיה אם יקחו אותי בכוח, אימא. אני לא יודעת שיקחו אותי, יש לה הלם, יואב. מגיל 4.5 יש לה טראומה לילדה הזאת. עכשיו, התקשרתי אני התקשרתי לפנימיה, השארתי לה את הטלפון שלי לעובדת הסוציאלית, עוד לפני שהגעתי אליה הביתה. היא יודעת למה הילדה לא הגיעה לפנימיה.